בסדר גמור. היי סיסטר. היי, נמצאת איתנו העיתונאית הפובליציסטית שרוצה לדבר על ביקורת האקטיביזם השיפוטי, ביקורת הממשל. נכון מה שהיא אמרה? כן, על מה אתה רוצה לדבר? על כל הנושאים הפובליציסטיים במועל. כן, המצב הכלכלי, הגזרות, כאלה. זו הפינה. שני נחשוני להפך, שני נחשוני פה כדי לאזן, כדי להביא לנו את הדברים הביזאריים, המצחיקים, ההזויים, המעניינים. אז לא נראית כזאת. מה? מה לא נראה? פובליציסטית. פובליציסטית? כן. פובליציסטית? לא, מחר אני אהיה עם הכובע הפובליציסטי שלי. אז לא, באמת הגיע, באמת היה לנו עכשיו רעיון יפה עם בן דרור ימיני. בואי עכשיו נלך על ה... בוא נעלה חיוך על השפתיים של האנשים. על השפתיים ביוטיוב. אתה שמת לב שחם? לא. בחוץ? עבר לידינו. ואני מסתובב, אצלי בבלוק יש פינגווינים לראש שלך, אני לא יודע מה מקווה. כן, אני רואה אותם רצים ככה מדי פעם. יש גם את השכן מקומה ראשונה, עשה חור ברצפה והוא דג. הוא דג? איזה יופי, מקסים. אז בטח יצא לך לפקוד את חוף הים, חוץ מזה שנמצא פה מאחורינו. בבריכה. בבריכה יותר? אני טיפוס של בריכה. מצוין. כי בוא תראה מה קרה בחוף ים, בלטביה, שהחליטו ככה קצת לפנק את האנשים שבאו לחוף הים. יש שם חוף ים, אני לא יודע. החליטו לפנק את יושבי החוף, מכיר את הטרמפולינות המתנפחות האלה? בוא נראה מה קרה. ג'ימבורי. כן, כזה. בוא נראה מה קרה שם. זה מהימים המעצבנים האלה שהולכים לים וכאילו עושה רושם שיש שמש, אבל יש מה זה רוח? כן. אין את זה בארץ. זה גדול. זה לא קורה בארץ. גם, לדעתי זה פשוט מה שקורה עכשיו, זה ענף הטרמפולינות נכנס גם לתלת מימד. כן, כן. אנשים כאילו תופסים את הטרמפולינה, עפים יחד איתה, זה חוויית אקסטרים לכל המשפחה. וגם עף עליהם הטרמפולינה, והכי חשוב להם להציל את המגבת. להציל את המגבת ממתחת. לא אכפת להם להתארס על ידי הטרמפולינה. שום דבר. גם זה לא אמין זה בטח שהמציל, כאילו את שוכבת על החוף בסבבה, המציל אומר, את עם הביקיני האדום, תיזהרי טרמפולינת ענק. מגיעה אלייך. חבר'ה, קחו את המגבות. חבל, לא נעים שטרמפולינה דורסת מגבות, אף אחד לא רוצה מגבת דרוסה. נשאר בעולם המים. כל הכבוד, מה עוד? אנחנו נשארים בעולם המים. תמיד כיף. הפעם אנחנו בקליפורניה, מישהי שיש לה בית חוף, היא יצאה לדוג וציפתה לה הפתעה מעניינת. לוקוס? כן. קרפיון? פלמידה. איך קוראים לאשתה של הלוקוס? לא יודעת. לוקוסית. מצחיק, מצחיק. יאללה בוא נראה את שרה מנסה לדוג. Oh shit! Oh Jesus Christ! It's all mine! It's all mine! מה? בואו, אפשר לראות את זה עוד פעם? אפשר עוד פעם? וואו. זה היא באה לדוג וקריש קטן. אתם יכולים לדבר תוך כדי, אני בהלם. אנחנו... יואו, זה קטן? זה גם מתחת לבית. לא ראינו פה את כל הקטע, אבל זה המרפסת שלה, זה הבית שלה. היא באה לדוג, פתאום בא קריש קטן. זה כיף לדעת מי השכנים שלך. זכייה לילית פחות. פחות קורה. איך לא הייתי יוצאת מהבית, נראה לי, במצב כזה. No way. No way, הוזי. איזה קטע מפחיד, כאילו. זה מלטאות. היינו צריכים לשים את המוזיקה של מלטאות. כן, אני הייתי דאג אותו, אני לא יודע למה הם לא... תכלס, זה נראה לי... טוב, לא נדבר אחר כך בעלי חיים, זכויות וזה. זה לא טוב הגברים. אוקיי. קריש מחמד. וואו, חזק, קטע חזק. מה יותר מלחיץ מקריש בים? מדוזה בים. שתי קרישות. מדוזה. איזה עונש זה המדוזות? הם עוד פה? מה קורה איתם? אני קראתי יום ראשון שהנחיל של המדוזות עזב אותנו? כן. תודה לאל. אז עכשיו אנחנו נוכל ליהנות ממדוזה שהיא רובוט. מדענים באוניברסיטת... רובוט? כן. הרווארד, הם פיתחו מדוזה רובוט. קוראים לו מדוזואיד. יש לנו את הקטע. לראות את המדוזואיד. מה?
כן, כן. ג'וק רובוט. לא, כן, למה צריך את זה? זה עשוי מתאים של חולדה. אבל אנחנו מנסים להתפטר מהמדוזות הרגילות. זה בדיוק העניין, אנחנו לא רוצים עוד מדוזה. הפלוס של המדוזה הזאת, זה שהיא אין לה, היא לא עוקצת, היא כאילו אין לה צריבה. אז בשביל מה צריך אותה? שאלה מצוינת. לא, האמת שיש לזה הסבר. באמת שיש לזה הסבר. פיתחו אותה כדי לפתח רקמות לב אנושיות חלופיות, שיכולו להחליף קוצבי לב וכאלה. זה חלק מהפיתוח. אין לי מושג איך בדרך ללב. מדוזה אורגנה. זהו, בדרך ללב הם הגיעו למדוזה, אני לא יודעת, הם טעו בדרך כנראה. אבל אם יהיו כאלה מדוזות, ולא המדוזות שאנחנו רגילים לחוף הים, אני מוכנה להתפשר על זה. ובקיצור, אני לא סומך על זה, גם סיסטר, כאילו, את הולכת עם חבר לים, ואז הוא עוקץ אותך מדוזה, והוא מתפלא, מה? יש פה מדוזות. אמרו בחדשות שהם עזבו. כאילו, מישהו חותם להם על הדרכון שהם עוברים ליוון, או מה? אני לא מבין את זה. כל הזמן גם יש את המדוזות האלה המתפלחות, ואלה המדוזות הכי עצבניות, כי שכחו אותם. כי הם כן, הם חפשו. כל העצבים מזה שהם מדוזה בודדת, הם תופסים לך את הרגל והם... האמת שיש גם מדוזות ממש קטלניות, ראית אותם פעם? כחולות כאלה, ורודות. אבל אין רק במעמקים של האוקיינוס. לא, לפעמים הם גם באות לבקר וזה לא נעים בכלל. בדוק. טוב, נעזוב את עולם המים. ונעבור לעולם החול. יש איזה בחור שהוא על מה, מכיר את זה שהיינו ילדים, תמיד אתה רואה אוטו כזה מלוכלך, ואז אתה כותב עליו, תנקו אותי. קוטי המלך. כן, כזה. שאני הייתה פה, כזה. כן, כזה. שאני הייתה פה, כזה. אז הוא לקח את זה איזה כמה צעדים קדימה, והוא החליט לצייר קצת עם יותר השקעה. קוראים לו סקוט וייד, והוא מצייר בלכלוך. יש לנו לראות את הציורים שלו, הנה, קבל. וואו. כן, הכל התחיל מזה שאבא שלו, הוא בכלל היה מצייר קריקטורות, והוא נורא אהב לצייר פרצופים כמו אבא שלו, והוא היה עושה עם האצבע. יום אחד הוא חל סוכריה על מקל, ואז נשאר לו, אתה מכיר שנשאר במקל הג'ייף הזה? אז הוא התחיל עם הסוכריה, עם המקל, לצייר על החלון של האוטו. מפה לשם זה התגלגל, הביא מכחולים, הביא מברשות, והוא פשוט כל פעם... הטכניקה גם מגניבה, כי הלכלוך כבר קיים, אז הוא פשוט כאילו מנקה, זה בעצם ציור תוך כדי שהוא מנקה את האוטו. זה גם תירוץ טוב לא לנקות את האוטו, כאילו, ממי, ביקשתי תנקה את האוטו, אבל אני עוד שבועיים צריך לצבור שכבה בשביל הקריקטורה. גיא ביטון, יא עצלן, קח את הטלפון של הבחור הזה, הוא יחסוך את ה-20 שקל של השטיפה. כל הבאסה עכשיו אם יבוא הרוח של הג'ימבורי. כן, ואז יעיף לו הכל. ואז יתעיף את כל... אבל הוא מספר שהוא גר כאילו בקצה של דרך אפר, אז תמיד יש מכוניות מלוכלכות מספיק בשביל הציורים שלו. זה ממש מקסים. הוא גם עושה מזה קריירה. איזה קטע, בן אדם אחד עושה מזה כסף, ובן אדם אחר כמו אמא שלי יכולה לקבל מזה התקף לב. גם אמא שלי. גם אמא שלי. אמא שלי יש את התקופות האלה שיש את בחורף את הסופות של האבק, אז היא סוגרת את כל התריסים, והיא פשוט יושבת ככה בבית, והיא מחכה שיגמר הסופה כדי לנקות את החלונות. היא לא יכולה, זה מטריד. זה גם תמיד באזור של פסח, כולם מנקים, כן. ואז באה סופת חול ומלכלך. לגמרי, ואז האנשים נהיים כמו חוני המעגל, מתחילים להסתובב בבית ולבקש גשם, כי הם מאמין שהגשם ישטוף להם את החלונות. ישטוף הכל. יאללה, יש לנו קטע אחרון לסיום. כלב שאני הייתי רוצה לאמץ את הכלב הזה גם, לא רק אליי הביתה, באופן כללי, לצבא הגנה לישראל, שאם חס וחלילה אנחנו ניתקל במצב שלא עלינו, כן, מלחמה, פצועים וזה, כלב שיודע לעשות סחיבת פצוע, זה כבר פרייסלס. סחיבת פצוע? בואו נראה קטע. ניסי. ניסי. Неси домой. Домой неси ее. Неси домой. Молодец. Все, домой заноси. Домой ее заноси. Домой неси. היא אומרת לו, תכניס את הביתה, תכניס את החתולה הביתה, והחתול מתמסתר, הוא שוכב על הגב, לא אכפת לו, לוקחים אותו פנימה הביתה. אבל איזה כלב מדהים. וואו, גדול, איזה חמור. אני יכול להגיד לך משהו והאחות תבין, אני רואה את זה מקרוב. כן? כן. לא בדיוק ככה מרים אותו, אבל משחק. הבנתי. מיחסים שבינם לבין עצמם. אני את מי שם אני תוהה, אבל בסדר. לא, אבל תחשוב הכלב שלך, אתה אומר לו, בוא, קח אותי הביתה. אתה שוכב על הגב, כלב שלך בא, בסוף הסחיבה הביתה,
תענוג, לא? מה את מדברת? אני אומר לכלב, קולה, בוא. מסתכל עליי ככה, נגיד מה דגנו. אתה יודע איזה חום. אתה לא מדליק מזגן, אני גם כולי מכוסה בפרווה. אתה לא מתבייש? נראה לך גם שאני עכשיו עושה פעילות גופנית, ואז הוא פשוט מוריד את הראש, הוא גם נמרח על הרצפה כי היא קרה. מעניין היה לראות את הכלב הזה מנסה לעשות סחיבת פצוע לאבי ביטר. שיהיה בהצלחה. אני חושבת שאם אפשר, אז הכלב היה חוטף קילר. מצחיק מאוד, אחלה קטע, יופי, יופי יופי של דברים, מסתבר שקורים שם דברים בעולם. קורים דברים בחוץ, נביא עוד בשבוע הבא. תמשיכי לעדכן אותנו. יש גם דברים שקורים בישראל? כן, מעט מאוד. אנחנו עסוקים בדברים אחרים, עוד אין לנו זמן להמציא מדוזה מלאכותית. יאללה, שני, שיהיה אחלה שבוע מאוד. פרסומות, אנחנו חוזרים עם מעיין ממה שקורה באילת. כן, כן. כן, כן.